היום נלמד כיצד להשתמש בפונקציית if בתוכנת אקסל 2010. ראשית, מהי פונקציית if? פונקציית if הינה פונקציית התניה, כלומר פונקציית המבצעת בדיקה כלשהי על פי תנאים מוגדרים מראש ומניבה ערך של כן או לא. בהתאמה לערכים אלו תציג הפונקציה נתונים המוגדרים בה מראש. לדוגמה, הפונקציה הבאה תבצע מבחן הבודק האם 1 פלוס 1 שווה 2. במידה וכן, תציג את הערך נכון, ובמידה והתוצאה אינה נכונה, תציג את הערך לא נכון. ניתן לראות כי הפונקציה הניבה את הערך נכון, היות ותוצאת המבחן היא כן. על מנת להרכיב פונקציה מסוג זה, עלינו להתחיל תחילה בסימן שווה. לאחר מכן, נקליט את המילה if. כעת, נפתח סוגריים. בשלב זה, נגדיר את המבחן. לדוגמה, 3 פחות 2 שווה 1. כעת, נשתמש במפריד פסיק על מנת לעבור לערך שיוצג, במידה ותוצאת המבחן תהיה כן. נוסיף טקסט כלשהו. ניתן גם להוסיף מספרים או להשתמש בפונקציות נוספות. בשלב זה נגדיר טקסט. לשם כך נפתח גרשיים ונקליד את הטקסט הרצוי. לדוגמה, נכון. כעת נשתמש שוב במפריד הפסיק על מנת לעבור להגדרת הערך אשר יוצג במידה והמבחן יניב תוצאת לא, כלומר לא נכון. היות ונגדיר טקסט גם כאן, נגדירו בין גרשיים. נגדיר את המילה לא נכון. וכעת נסגור את הביטוי עם סוגריים. לאחר מכן, נסגור את הסוגריים הכוללים של הפונקציה. כעת, כאשר נלחץ על מקש Enter במקלדת, תבוצע הבדיקה ויוצג הערך המוגדר על פי תוצאותיה. כך נוכל להגדיר פונקציית התניה מסוג if בתוכנת אקסל. עד כאן להפעם והמשך עבודה נעימה.